אני רואה את לידתי, מבט עצוב, צריכות כאב, ידיים שמושכות חזק, מבט אדיש, עדיף לגמור. לך לך מבטן אמך, מחום הרחם המוכר והמוגן, מהריקוד במי השפיר בקצב הראשוניות, מאור פנימי שלא תראה עוד כמותו, ממקור תזונתך שאינו פוסק בצוק העיתים, ושלא תזכה עוד לדעת כמותו לעולם. לך לך ואל תחזור. לך לך מארצך, מגלותך הכפויה, אשר שרדת בה חורפים קרים, אל ארץ השמש המובטחת, היוקדת חודשים הרבה, אל חבל הארץ הצר שעובר בצניעות, מן ההרים אל המדבר, מימים גדולים אל אגמים וימים נתיב. לך לך ושם תישאר. מספיק חליפה שחורה, אפילו בלי עניבה, וכובע מכובד, מטפחת 2, דמעה בקצה העין, נאום מוכן מראש, מה עוד ניתן לדרוש? מספיק חולצה בוהקת, כיפת חירום, מילה שמעודדת בלי לדעת כלום על הניסה, אפילו לא חשוב האם היה לבן או מפוספס או מקורקע או מסובב. מה עוד לדרוש? ליווי לדרך, לסחוב כיוון אחד תמורת אתנן, להיות שליח של שעה. ומי אותי יירש? ומי ינעם בבוא היום, בבוא שעה? ומי ייקח החליפה בלי עניבה?
אבי! הופיע לפתע מולי, בחיוך אמיתי. ידיים שמנות, מסוכסות, מקוצבות, שופך מילים חמות שבקושי נשמעות, מפרגן, בעידן על פרגון, מפזר חוכמה עממית, שאינה כתובה בספרים, כי לא ידע לקרוא. אל תקשיב למילים, אלא לאומרן. שכבתי במיטה בתנוחת הצלוב, ותרועות ההמון לא הופיעו. רק פטיש בלתי נראה ומסמר וירטואלי עשה דרכו לעמקי נשמתי. שכבתי במיטה במנוחת הצלוב, בידיעה שאותי לא יזכרו לדורות. על שמי לא יתחילו לספור ימים, רק סמיכת שכחה תחסני בעוד כך וכך ימים. שכבתי במיטה בתנוחת הצלוב. אולי בכל זאת מישהו יפנה מבט, יתור בעיניו, וימצא נקודת חן במדבר השומן של גופי. ימצא בי משהו הראוי לתלייה. היום אני אבוא אליך. היום בין 2 ל5. אעצר מעליך. מדליק בגפרור רועד את נרות הזיכרון המושאלים. מחבק את עלי הבראש שצמח לידך. אולי שורשיו יספרו לך שבאתי. החטאים בירושלים אינם ככל החטאים. הם נעשים תחת עינו הפקוחה של משגיח עליון, ואם הוא אינו אוסרם, סימן שיש בהם נימה קטנה של היתר מן הרשות. החטאים בירושלים אינם כה חמורים. הם נעשים בין אבנים קדושות מול זריחת השמש האלוהית מתחת לירח של מלאכי שרת. קרוב למקום מקודש זה אלפי שנים. בירושלים אינם כה נוראים. הבגידות הינן בעזרת השם, הגנבות בסייעתא דשמיא, המכות באות לתקן עולם, ולשקר הרבה רגליים נועלות נייקי משובחים. כי החטאים בירושלים ניתנים למיקוח, אפשר לשלם כופר מתאים, לתת צדקה מכובדת, ואם גם זה לא יעזור, ניתן בשעת בין הערביים להזמין את אלוהים לשיחת הבהרה בפאב, על כוס של בירה יהודית כשרה ולא טקילה, ולשכנע אותו שהחטאים בירושלים אינם ככל החטאים. כאשר קמתי בבוקר, הפחדים קמו יחד איתי. ביחד התקלחנו, שתינו קפה, ונסענו ליום עבודה מקוצר ומתוח. כאשר יצאתי לשדה התעופה, החששות נסעו איתי. הם לא שילמו לנהג המונית.
הביטו בעיניים מפוחדות על הדרך ומד המהירות ואמרו תפילה חרישית. כאשר עליתי למטוס, האימה עלתה איתי. חילקנו בינינו את המושב, הבטנו מהחלון לראות אם שם בחוץ ישנם מלאכים השומרים עלינו. כאשר נחתנו ויצאתי לאולם הנוסעים, הבטתי מסביב. המארחת המתינה לי בחיוך גדול, ושלט עם שמי בידה. הפחדים נראו רחוק מאחוריי, מנפנפים בידיהם, נצמדים למישהו אחר. בוגדים שכמותם. קצב היה אבי, קצב של בשר, של עצמות ושומן וגידים, קצב של יום ראשון ושני ושישי, קצב של דגים ועופות וצאן, וידו לא ישלח על גרונם בחייהם. קצב של מילים, כינו אותי פעם, מסדרן על שולחן וחותך ומחבר, ומתגן ומטבל ותואם. לעולם לא מרוצה דיו, ומתחיל מחדש.